הגעתי לחוג הסוציולוגיה והאנתרופולוגיה עם קצת חששות בהתחלה, אבל תוך כדי התואר אני הבנתי שזה באמת מה שאני אוהב, ובזה אני רוצה לעסוק. אני מבין את העולם עכשיו יותר טוב מלפני שהתחלתי ללמוד. התואר הזה נתן לי כלים ודרכי חשיבה, פרספקטיבה יותר טובה לעולם, ויש לי סבלנות יותר לאנשים ולדרכי חשיבה שהם שונים ממני.